בן ציון צדיקים, הרבה פעמים אדם עושה עבירה. אנחנו מדברים עכשיו דברים של אמונה. אדם לא יתיר מזה לעצמו לעשות עבירה. אדם עושה עבירה, קדוש ברוך הוא מעניש אותו, זה שהוא נענש, הוא נופל, הוא יורד, ופתאום מהמקום הנמוך שהוא נמצא, פתאום הבן שלו בא ומרים את הדברים, ושם בדיוק הוא פגש והכיר דבר ועולה ונהיה משהו גדול. הרבה ירידות שמתרסקים הם בשביל איזו עלייה גדולה. אל נור העלילה, גם אברהם אבינו הקדוש, גם אדם הראשון שאכל מעץ הדעת, גם משה רבנו שאם היה נכנס לארץ ישראל, קדוש ברוך הוא היה מחלה חס ושלום את עם ישראל, אנחנו לא יכולים להיכנס למחשבות של הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש, אדם צריך לדעת גם בטעות שעשיתי, גם בעונש שנענשתי, גם שם נמצא השם. קדוש ברוך הוא נמצא גם בטעות שעשיתי. הקדוש ברוך הוא נמצא גם בדבר הלא נוח שעשיתי. קדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, גם בטעות שעשיתי, תחפש את השם. וחלק מלהגיע לתשובה אמיתית, למצוא בתוך העבירה את הקדוש ברוך הוא. אז נפלת, הידרדרת, ופתאום מישהו בא וחיזק אותך, והתקרבת לשם, הנחת תפילין, אז כל מה שהידרדרת, אם לא היית מידרדר, לא היית מגיע לזה, ואם לא כך, ואם לא כך, זה עולם ומלואו, זה עולם שרחב, וכמה שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים, וכמה שאנחנו חושבים שהדעת שלנו רחבה, אנחנו רק ככלב המלקק מן הים הגדול. הדברים הרבה יותר גדולים והרבה יותר רחבים והרבה יותר חזקים ממה שאנחנו חושבים.